קוראים לו קיפר, הוא כלב טוב. נעל בית לקיפר, הוא סופר, בנעל יש דור. אגב, זה קרפד, לא צפרדע, טוב? את זה הוא עושה תרגיל די מסובך, אבל מה עם זה? כל חתול חולם לעשות כך. והוא כלב טוב, כלב טוב, איזה קל לאהוב את קיפר, כי הוא כלב טוב. זאת צפרדע, נא לעקוב.